תודה ריקלין, ואנחנו עכשיו למהדורה המרכזית, הערב בחדשות, ההסכם ההיסטורי עם איחוד האמירויות. ראש המוסד יוסי כהן הגיע היום לאבו דאבי, זאת לקראת החתימה על נרמון היחסים בין המדינות. אנחנו מתחילים. ועכשיו למהדורה, שיא שלילי באחוז המאומתים לקורונה, 250 איש נפטרו מהנגיף רק בחודש האחרון. לצד זה החליטה ממשלת ישראל דווקא לפתוח את השמיים לחלק מהמדינות, נרחיב מיד בעניין הזה. האם ישראל הולכת לבחירות? דיון סוער בוועדת הכספים הסתיים באישור הצעת החוק של חבר הכנסת צבי האוזר לדחיית התקציב. אבל כחול לבן והליכוד ממשיכים להיאבק, נהיה עם סגן השר גדי יברקן, גם חבר הכנסת בצלאל סמוטריץ' יהיה איתנו בהפגנה שראינו עכשיו מול התאגיד כנגד שידור הסדרה היהודים באים, וגם ממשיכים במעקב שלנו על טרור האבנים, משפחת שינדלר יצא היום ליום כיף וספגה מטר אבנים ליד היישוב תקוע, כל זה בהמשך, אבל אנחנו פותחים עם ענייני הקורונה, ערב טוב, הלל ביטון רוזן. ערב טוב, שרה. אז שיא חדש שלילי בנדבקים, מה המספרים אומרים? אז היום בבוקר המספר עמד על 9.3% חיובים מסך כמות הבדיקות, שהיו קצת מעל 11,000. חשוב להגיד שסך הכמות כרגע שמדינת ישראל יכולה לבצע ביום עומד סביב ה-30,000. היו קצת יותר מ-1,000 נדבקים. אם אנחנו הולכים על פי אותם נתונים ואותה סטטיסטיקה, המספר מתקרב ל-3,000. חשוב גם להגיד שבתקופה האחרונה, השר יולי אדלשטיין תקצב במיליארדים תוכנית שתוכל להכפיל את סך הבדיקות, וגם משרד הביטחון את הכמות בדיקות שהוא יכול לבצע, אבל משום מה מבצעים הרבה פחות מכך. עכשיו אנחנו מדברים על בדיקות, אנחנו רואים הרבה נדבקים סביבנו, ואיכשהו אין תבהלה, אז העניין שהוא לא להבהיל את הציבור, אבל כן לעורר ערנות, ודיברנו על מספר מאוד מאוד גבוה של נפטרים. נכון. אז באמת מספר הנפטרים עומד הערב על 692, שזה 84 נפטרים בשבוע אחד, בתקופה של קצת פחות מחודש, מאז מינויו של פרופסור גמזו לתפקיד, אנחנו מדברים על כ-250 נפטרים. עוד נתון ששווה לשים לב אליו, זה שלמעלה מ-50% מהחולים הקשים שהיו עד כה במדינת ישראל, הסך המצטבר הוא 1,135, מתוכם 692 נפטרו, אנחנו מדברים על יותר מ-50%. היום יש במדינת ישראל 399 חולים קשים, שאנחנו מייחלים לרפואתם המהירה, אבל הנתונים בהחלט מדאיגים. כן, ופה אני רוצה לפנות אליכם, הצופים שלנו. אני חושבת שכאשר אנחנו נראה שמות ופנים, ואנחנו נדע מי הם הנפטרים מקורונה, אנחנו ניקח את זה הרבה יותר ברצונות כולנו, כל אחד ואחד מאיתנו, ולכן אם אתם מכירים אדם שנפטר מקורונה והמשפחה מוכנה להתראיין, אנא פנו לערוץ 20. הדבר הזה הוא מאוד מאוד חשוב כי הוא מעורר מודעות. ובצל הקורונה, שר החינוך יואב גלנט מתייחס לפתיחת שנת הלימודים בתנאים מיוחדים. בואו נשמע את הדברים שהוא אומר. חשפנו היום את המתווה הפדגוגי של מערכת החינוך לתשפ"א. יש בו שלושה עמודי תווך מרכזיים. בתחום הניהולי אנחנו ניתן הרבה יותר גמישות, הרבה יותר משאבים והרבה יותר יכולת החלטה למנהלים בשטח. אנחנו סומכים עליהם. בתחום של שיטות הלמידה אנחנו נטמיע את הלמידה מרחוק בהשקעה גדולה, באנשים, באמצעי הקצה, בתשתיות ובכל היתר. ובתחום הידע והתוכן אנחנו נשים את נושא הציונות, המורשת, אהבת הארץ וצבא הגנה לישראל והגיוס אליו בראש סדר העדיפויות. כך שר החינוך יואב גלנט, שבועיים לפני פתיחת שנת הלימודים. אנחנו עכשיו לשמעון ריקלין, מול משרדי התאגיד, האולפנים של התאגיד בירושלים, בהפגנה כנגד הסדרה יהודים באים. שלום ריקלין. אלן שרה, תשמעי, מה שקורה פה זה פשוט מדהים. אלפי אנשים מקדשים שם שמיים ברבים עם עופר לוי וזועקים נגד התאגיד ונגד התוכנית שלו היהודים באים.
מדהים לראות איך אין פה שום כלי תקשורת מהטלוויזיה שמשדר את זה לפחות באופן רציף. אנשים מתעלמים. ערב טוב, מתן פלג. ערב טוב. אתה ציפית שיהיו פה כאלה אנרגיות? לא, לא, לא כזאת כמות. לא ציפיתי לראות פה כל כך הרבה חילונים, כל כך הרבה קהל מעורב. כל עם ישראל. כן, מדהים. מאוד מרגש. מה דעתך על הקריאה שלהם? תפסיקו עם ביזוי קודשי ישראל. תראה, הדרישה היא מוצדקת פעמיים. היא פגיעה בדת, זה תמיד סיפור נפש של אנשים, וזה בושה. ההתקפה הבוטה הזאת על היהדות היא בושה. וזה שלא נותנים פתחון פה בערוץ ציבורי, גם לחרדים, אז זה לא דו סיטרי, ולכן זה גם צביעות. המחאה פה היא על צביעות, וההתקפה בוטה ביהדות. מה יותר מזה? שרה, אנשים שואלים פה, אם מדובר בקומדיה וסטירה, למה מעולם לא הייתה כזאת תוכנית הערבים באים, או ביזו אנשי דת אחרים מדתות אחרות? לא שמישהו חלילה רוצה את זה, אבל לא מובן למה רק מבזים את קודשי ישראל, את היהדות ואת הדברים שחשובים לה. צריך להגיד, כל חלקי עם ישראל נמצאים פה, אין לי מושג מאיפה האנרגיה הזאת התפרצה. כן. מתן? אלפי אנשים. ושוב, צריך לומר, הקהל פה מאוד שומר על החוק, אתה רואה מסכות על כולם ומרחקים גדולים, זה פשוט הפגנה יפה, מאוד מכובדת, מאוד בונה, מאוד פוזיטיבית. וצריך להגיד לסיום הדיווח הזה, שרה בק, ההבטחה שלהם, הם עוד ימשיכו, זו רק ההתחלה. שרה בק, אלייך. תודה רבה, אנחנו נחזור אליכם בהמשך, ועכשיו לביקור ההיסטורי, אפשר לומר, של ראש המוסד יוסי כהן באיחוד האמירויות. איתנו עכשיו דוקטור נירית אופיר, חוקרת מזרח תיכון, מומחית למדיניות המפרץ. ונאמר גם שלום לך, ארז צדוק, כן. הפרשן הכלכלי שלנו. אז ראשית, כמה מילים על הביקור הזה. דיברו הרבה לפני כן שיש דמות ביטחונית בכירה שצפויה להגיע לקראת נרמול היחסים עם איחוד האמירויות, והנה עכשיו זה מותר לפרסום שראש המוסד בכבודו ובעצמו שם. עד כמה זה דרמטי? קודם כל, ביקורים כאלה כבר היו בעבר. לאחר שבעשור האחרון למעשה אנחנו נתקלים באמת בעשור קשה, טלטלה לכל המזרח התיכון, אנחנו מסתכלים בצורה גלובלית, באמת מדינת ישראל נתפסה לא רק במזרח התיכון, גם במדינות המפרץ השונות, כאי של יציבות. ומכאן, מתוך היציבות הזו, לא היה לנו שום ספק שגם באמת הפן הביטחוני של מדינת ישראל יצוץ ויעלה יותר ויותר כלפי מעלה. ואנחנו רואים את זה למעלה מעשור. יש לנו כאן למעשה שרשרת של ביקורים שרובם היו ביטחוניים לא פעם ולא פעמיים, וכיום הם גלויים. עכשיו, זה ברור מאליו שעכשיו זה גלוי, מכיוון שבאמת יש לנו הסכמי שלום, יש לנו כאן... יש גם אינטרס להנחיח את הביקור כדי להפוך אותו, בעצם את כל ההסכם, למשמעותי יותר. אז זו שאלה מעניינת, מכיוון שכאן ישראל צריכה לבחון האם היא באמת רוצה להתאפס כמדינה ביטחוניסטית שעל הקרקע הזו אנחנו נתפסים בכל האזור המפרצי, או שאנחנו באים באמת ומנסים להראות לא, אנחנו לא רק מדינה ביטחונית, אלא יש כאן גם עתיד כלכלי, יש כאן שיתופי פעולה שהם מעבר, שהם אזרחיים. אז על שיתופי הפעולה האזרחיים והכלכליים אפשר לשאול אותך, כיוון שאת ביקרת שם, נכון? לא פעם אחת. לא פעם אחת. אני עד... עם דרכון זר. גם דרכון זר. עד באמת הקרייסיס של הקורונה, ביקרתי לא מעט. אני מחלקת את חיי בין מדינות המפרץ. לרוב זה היה מתחת לרדאר, כמובן. לא משהו שאפשר היה לגלות או לזהות בתקשורת. ולאט לאט, ככל שהזמן התקרב לזמננו, בעיקר בשנתיים האחרונות, הדברים צצו ועלו מעל פני השטח, כבר בכלל שיתופי פעולה היו מאוד גלויים, וכמובן עכשיו... כשמה טיב שיתופי הפעולה העסקיים שנמצאים על השולחן, לא נדבר על שיתופי הפעולה הביטחוניים, שאת רואה באיזה תחומים? יש המון תחומים. יש... ראשית, אני חוקרת. אני חוקרת של מזרח תיכון, והגעתי מתוך המחקר הזה לשטח עצמו, מסיבה מאוד פשוטה, כי אני הרגשתי שאי אפשר לספוג זירה ולהבין זירה ללא כניסה פיזית לשטח. התחלתי בסוריה, מרוקו וירדן כמובן, ועברתי למפרץ מאחר שאני מומחית לתהליכים שקורים, ורואים את התהליכים האלה למעלה משבע שנים. שבע שנים אני מסתובבת במדינות הללו, מדינות של ישראל אין יחסים דיפלומטיים מולן, והפתיחות היום היא אחרת ושונה לחלוטין. עברנו דרך עצומה, וזה חייבים להדגיש. אגב, הרגשת שאת צריכה להתאים את עצמך מבחינת נראות לחברה המוסלמית שמרנית? תלוי איכן. מכיוון שאם אנחנו מתרכזים ומתמקדים בדובאי ואבו דאבי, וגם קטר,
הנראות היא אותה נראות. יש מקומות, כמובן, שאני הסתובבתי עם הבעיה ועם כל... הבעיה, כלומר? הבעיה זה כיסוי, כיסוי מלא. אבל בגדול לא. בגדול מותר להסתובב עם ג'ינס ועם טישרט. כמובן שיש לנו תרבות מקומית שאנחנו לא מכירים אותה, כדאי מאוד להרחיב על זה, מכיוון שאם אני צופה פעם, זה שם. אז כבר נרחיב על הפערים, אבל לפני כן, ארז צדוק, מה בעצם האפשרויות הגלומות בכינון יחסים עם מדינות המפרץ, כשאנחנו כבר יודעים, היה התחלה כבר, עכשיו זה פשוט יכול להיות גלום. קודם כל, המעבר מאחורי הקלעים אל קדמת הבמה, יורם דבש, נשיא בורסת היהלומים, שמאוד מברך על ההסכם, אומר שהוא אסטרטגי, מספר לי עכשיו שהם ערכו את נשיא בורסת היהלומים של דובאי לפני מספר חודשים ברמת גן, בוועידה שעשו ברמת גן, אבל אף אחד לא ידע על זה, זה היה חשאי, אבל ערכו אותו פה בארץ. שיתופי פעולה קיימים, אני מדבר עם אנשי עסקים שכבר 6-7 שנים עושים עסקים בדובאי, באבו דאבי, אני מדבר היום עם מישהו שמייבא עכשיו, סגר הסכם יבוא מזון לארץ, עם הכשר בדת של לונדון. וואו. מדובאי, כן. וואו. אז יש בדובאי יצרנים עם הכשר בדת מלונדון, ומייבאים את זה לארץ, וזה לא בא מהיום, זה לא מההסכם הזה, אלה דברים שכבר קיימים תקופה. אבל שוב, אנחנו מדברים עכשיו על מעבר לקדמת הבמה. תראי, כבר... משרדי עורכי דין מובילים בארץ, הרצוג פוקס נמן מודיע על פתיחת משרד בדובאי, בתכנון, אבל הוא יצא עם הודעה רשמית, משרד שיבולת גם אחד הגדולים התמזג עם משרד מהמגזר הערבי, מתוך מטרה להתחיל לפעול בדובאי. לתת שם שירות ותיירות? משרדי עורכי דין, כמובן תיירות, אבל... תנסה למצוא עכשיו מקום סביב הכנרת, אתה לא תמצא, אולי... אגב, כן, אגב, בנושא תיירות זה מאוד מעניין, כי... אומרים שהתיירות במפרץ תתחרה עם התיירות באירופה, וזה לא נכון, כי במפרץ בקיץ יש 50 מעלות, אף אחד לא ייסע למפרץ במקום ליוון או למקומות כן, אחרים באירופה. פחות. למפרץ ייסעו אולי בחורף, שיש שם 20 ומשהו מעלות, ויותר נוח לנסוע לשם לחופשות. אוקיי, אבל כן, עכשיו... יש פה שיתופי פעולה באמת... מאוד מעניין, עוד דבר קטן, חברת פלוריסטם, חברה קטנה ממתם בחיפה, שמייצרת תאי גזע, חתמה על הסכם שיתוף פעולה עם מרכז פיתוח תאי הגזע באבו דאבי. זאת אומרת, יש פה דברים נפלאים שפתאום קורים, והם לא קרו מאתמול. אגב, זה צריך יהיה להיזהר, כיוון שאתה מעביר מידע שיכול להיות שישראל תצטרך להשתמש בו באופן בלעדי, ואחר כך, שאנחנו לא נראה כל מיני יוצאי צבא שמתחילים למכור תורות לחימה. יוצא צבא כנראה, מקווים שלו, כן. מצטרף לתקוותך. כבר ראינו כאלה דברים. דיברת על פערים, את חוששת מפערים, אז ממש בשורה. איפה זה יכול להיות? קודם כל, אנחנו מדברים על אופוריה משני הכיוונים. היום ישנה איזו בועה של שמחה, שזה מובן, באמת אירוע היסטורי מעניין, אבל, וכאן האבל הגדול, הפערים התרבותיים הם עצומים. ואם אנחנו לא נלמד גם הצד של... האמירויות, אמירויות הן 7 מדינות כמובן, וגם הצד הישראלי, אם לא נלמד לנסות להבין את התרבותיות, יהיה מאוד מאוד קשה, ואני צופה קשיים וקונפליקטים לא מעטים, גם בפן העסקי, גם בפן התיירותי, שהפן התיירותי הוא מאוד מלחיץ אותי למעשה, מכיוון ששם יכולים ישראלים לטעות. הם מגיעים למקום, הם באים לחופש, החופש במפרץ הוא לא החופש שמכירים פה בחופי תל אביב, וצריך להיזהר מהדברים הללו. זה לא תנריף וכל מיני כאלה מקומות. פחות. זה פחות. אוקיי, דוקטור נירית אופיר, תודה רבה שהיית איתנו. היום נתניהו ושרת התחבורה מירי רגב היו בנתב"ג לקראת פתיחת השמיים, בואו נשמע דברים שנאמרו שם. טיסות ישירות מעל סעודיה, בין תל אביב לדובאי ולאבו דאבי, זה טיסה קצרה מאוד של 3 שעות, בערך כמו טיסה לרומא, אבל זה ישנה את התעופה הישראלית ואת הכלכלה הישראלית. סוף אוגוסט אנחנו יוצאים להנפקה של 150 מיליון דולר, ואני מאמינה שאל על תחזור כמה שיותר מהר לעבודה. יש שם התלהבות גדולה מאוד מהיזמות הישראלית והטכנולוגיה הישראלית, וזה יביא למיזמים משותפים לתוספת תעסוקה. שלום תמורת שלום. שלום של שתי מדינות שמכבדות את עצמן, מעריכות אחת את השנייה, משתפות פעולה, ופירות השלום נובעות מהשלום, ולא מוויתורים מסוכנים שמסכנים את השלום ואת הקיום שלנו. זה שינוי, זה מהפכה,
אני מאוד גאה ברגע הזה, ואני חושב שכל הישראלים ייהנו ממנו בהמשך. תודה רבה. ארז, התייחסות במילה אולי לתקציב, שמאיים למוטט את הממשלה הזאת, ממש בקצרה. צעקות בוועדת הכספים היום, האופוזיציה לא כל כך רוצה לשתף פעולה עם החוק להארכת מועד אישור התקציב עד נובמבר. צריך להגיד שביום שני הזה, אם ביום שני הקרוב, עוד שבוע בדיוק, אם אין תקציב, הולכים לבחירות. עכשיו, תקציב דו-שנתי לא יספיקו להכין עד יום שני הזה. זה או תקציב חד-שנתי, או להעביר את החוק הזה. אחרת הולכים לבחירות, כרגע צעקות, בלגן, נראה מה יהיה, יש עוד שבוע. לא הרבה ארז זמן. ארז צדוק, תודה רבה. תודה רבה. אנחנו להפסקה קצרה, מיד חוזרים. בין השאר נהיה גם בהפגנה אל מול אולפני התאגיד. כבר חוזרים. עכשיו שווים להפגנה של האלפים אל מול אולפני תאגיד השידור הציבורי. שמעון ריקלין, שלום. אנחנו נמצאים כאן בהפגנה, בהפגנת המחאה מול התאגיד. צריך להגיד, אנחנו מופתעים, אלפים הגיעו לפה עם קריאת שם השם, דבר שאנחנו רגילים בדרך כלל ביום כיפור, לא בהצהרות מחאה ב... ליבה של עיר. ערב טוב לדביר המיור. ערב טוב. מזכ"ל תנועת הנוער, אריאל. ערב טוב. תשמע, אני חייב להגיד לך שערוץ 20 אמר לי, תבואו לפה, לא חשבתי שזה מה שאני אראה. מדהים, מדהים. מדהים, רואים שבאמת שכשנוגעים בציפור הנפש של עם ישראל, בדבר שהכי קדוש לנו, התנ"ך, אבות הקדושים, אברהם, יצחק, יעקב, משה, אסתר המלכה, זה מערער את כולנו, ובאמת יש פה, אני חושב שלא ראיתי בהמון הפגנות בחיים, לראות קהל כזה שמורכב מהציבור החרדי. מכל עם ישראל, צריך להגיד, חרדים וחילונים, כולנו, כל היהודים. מסורתיים וחילונים שנמצאים כאן, ציבור זה כיפות סרוגות ומכל הגוונים. אתה יודע, אולי הייתם צריכים לקרוא להפגנה היהודים באים, כי לפה היהודים באים ממש. היהודים האמיתיים מגיעים לפה ולמחות על הדברים שבאמת שחשובים וקדושים לעם ישראל. מה עצבן אתכם כל כך? מה פגע בכם באמת? מה הנקודה? תראה, הגמרא, אחד ממלכי ישראל הרשעים ביותר שהיה לעם ישראל זה מנשה מלך יהודה. הוא העביר את הבן שלו באוב, שם עבודה זרה בבית המקדש. אבל חז"ל מתמקדים בנקודה אחת. הוא אומר לו, לקח ספר תורה ועיקר ממנו את כל ההזכרות של השם. מוחק את שם השם מספר תורה. עכשיו, זה לא מובן. מה אתה עושה מוחק את שם השם? אתה רוצה לבטל את התורה? שרוף את התורה, תגנוז את התורה. אבל משה רבי, מנשה בעצם אומר דבר פשוט, אומר, לא אכפת לי שתלמדו תורה, אבל אני לא רוצה שזה יהיה מחובר לקודש, אני לא רוצה ששם השם יהיה. הוא הופך את התורה לאיזה פולקלור דתי, לסיפורי עם, לאיזה אגדות, משהו, סיפור שמנותק מהקשר רוחני, משם השם. ועל זה, חז"ל אומרים, זה השורש, זה העיקר. כל שאר הדברים זה בעצם, כל שאר הדברים זה תפאורה לעמדה הבסיסית של הרצון לבטל את שם השם, לבטל את הרוקייה. מה המקור של זה? למה השנאה הזאת? למה הם שונאים את היהדות ומבזים את קודשיה? ורק אותה, הם מדברים על קומדיה וסתירה, לא ראיתי שהם מעזים לעשות את זה על מישהו אחר. רק על היהדות. למה? אני חושב שקודם כל, יכול להיות שבזה זה היבט אולי חיובי, שזה קודם כל מרגישים שזה שלהם. אז שבאדם מרגיש שזה שלו, והיהדות קשורה, אבל זה יכול גם לצאת. אבל אני חושב שבשורש הם מפחדים. הם מפחדים מהאמונה הגדולה הזאת שיש כאן. הם מפחדים מהעוצמה הגדולה שיש כאן. אנחנו רואים במשך החודשים האחרונים איך התקשורת מנפחת את כל המחאות בבלפור נגד הימין ונגד כל מה שקשור לארץ ישראל ועם ישראל, ואיך הם נלחמים במשפחה היהודית ובכל מגמה של קודש. והנה עכשיו פה הפגנה של אלפים, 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 הפגנה מחאה מדהימה, ואין לזה תזכורת. אתה פותח את הערוצים, את הזה, לא מזכירים את זה, לא מתייחסים לזה, כי הם מפחדים שעם ישראל יגלה את השורש שלו, והם מפחדים שעם ישראל יגלה את העצמיות שלו. וזה בעיניי, והם לא הצליחו להשתיק אותנו, זה בוודאות. והקריאה שיוצאת מפה, ועם ישראל כולו, הוא בוער, ואי אפשר לטשטש ולהשקיע. זו רק ההתחלה, צפויים עוד אירועים כאלה?
אני בטוח שכן, ואני חושב שהקריאה שלנו, קודם כל הפוליטיקאים שלנו וחברי הכנסת, לא רק לבוא לטופו ולמחות על הבמה, אלא כשמגיעים לאשר את תקציב המדינה ולבוא ולהגיד הם יוסיפים על זה של רשות השידור, אם זה הרשות שלנו שמייצגת את כולנו, שלא יעבירו את התקציבים. דביר עמיאור, מזכ"ל תנועת הנוער אריאל, תודה רבה לך. ואני שמעון ריקלין, כאן מלב ירושלים, במקום שעופר לוי יחד עם אלפי אנשים צועקים ומקדשים את שם השם, אומר לכם לילה טוב ולהתראות. שרה שלך. תודה רבה שמעון ריקלין, עם היהודים באים שם בירושלים, או כאן בירושלים, ואנחנו עכשיו אומרים שוב שלום להלל ביטון רוזן. שלום. עניינים פוליטיים עכשיו, אנחנו רואים גם חברי כנסת שמגיעים להפגנה הזאת, אגב שהיא אורגנה עם כל מיני גורמים, גם ארגוני מחזירי בתשובה שסניקים, ועם ישיבות הר המור וכדומה. אז אנחנו רואים גם שם חברי כנסת, ואנחנו רואים חברי כנסת שככה כבר מכינים את הקמפיינים. כן, אז באמת מדינת ישראל נכנסת לשבוע מאוד מאוד מתוח, ויש שיגידו אפילו יכול להיות מורת עצבים, בעוד שבוע מהיום, מגיע הדדליין להעברת חוק התקציב, שכן אם הוא לא עובר ולא מחוקקים חוק להאריך אותו, הכנסת מתפזרת ואז... נכון, אבל היום זה עבר בקריאה ראשונה, כלומר יש סיכוי טוב שזה יצליח בעצם לעבור. לא, הקריאה הטרומית נעשתה כבר בשבוע שעבר. היום מה שקרה זה הצבעה בוועדת הכספים, למעשה שאישרה את החוק הזה, וקבעה אפילו תאריך חדש. במידה והכנסת תעביר בקריאה שנייה ושלישית את חוק דחיית התקציב, או חוק דחיית הבחירות, כמו שאני קורא לו, אז המועד החדש להגיש תקציב יהיה בשלישי לדצמבר בשנה הנוכחית, ובעצם ייתן עוד כמעט חודשיים, חודש וחצי, סליחה, כמעט ארבעה חודשים כדי להעביר את תקציב המדינה ואולי לפתור את המחלוקת. אנחנו, ובמיוחד אני, תמיד אמרנו שהמשבר נראה שהוא לא הולך להסתיים, ובסופו של דבר התקציב לא צפוי לעבור בקריאה שנייה ושלישית. החוק הזה. חושב, כן. אני עדיין חושב את זה, החוק כמובן, אבל יש כאן איזשהו פתח לאופטימיות זהירה, בכל אופן לכל מי שמעדיף שזה רוב מדינת ישראל לא ללכת למערכת בחירות נוספת. כרגע נתניהו קוצר הרבה מאוד הצלחות בתחום המדיני. כרגע נתניהו מצליח להתחזק בעיקר באזור המרכז והימין הרך, מה שקוראים לו. הוא כן מאבד קולות בימין היותר אידיאולוגי. אבל הוא רואה שהוא מצליח לקחת קולות גם מלפיד וגם מבני גנץ, על פי סקרים כמובן, והדבר הזה נותן לו איזשהו פתח שאולי עדיף לו ללכת לבחירות ממקום מדיני חזק יותר, ממקום שהקורונה מתייצבת יותר. עדיין, אני אומר את זה במשנה זהירות, הסיכויים שהכנסת תתפזר בעוד שבוע הם עדיין יותר גדולים מאשר שלו. כן, בוא נשמע את חבר הכנסת צבי האוזר, מגיש הצעת חוק בתוך הבלגן הזה של ועדת הכספים, הנה. תפקידה או רצונה להטריד ולעיתים להניש את הקואליציה, אבל האופוזיציה אסור שתעניש את העם. ולכן אני קורא לחברה לגלות אחריות היסטורית, אחריות פוליטית, שברגעים האלה שמדינת ישראל מתמודדת במשבר כלכלי הגדול ביותר בעולם, הבית הזה יגלה בגרות, יגלה סוף סוף סולידריות עם הציבור, סוף סוף סולידריות תגלה עם הציבור, תפסיקו להפנות את הגב גם לאינטרס הציבורי, תפסיקו להפנות גם לאינטרס הלאומי, תפסיקו לטרלל את הבית הזה, תפסיקו לטרלל את הבית הזה, ההיסטוריה שעובדת אתכם, בכל פעם, בכל פעם, עומדים בפני אחריות ציבורית. סוער שם, יש אחת מאחורה שזה לא מזיז לי בטלפון, זה היה מעניין לראות. טוב, אנחנו עכשיו למה שקורה בעזה, כל הזמן עלייה במתיחות. היום שוב בלוני נפץ שמופרחים מאזור עזה. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, מהדיווח. כן, שלום ליטל. לכן אנחנו מדברים על 19 שריפות שפורצות בשעות האחרונות באזור עוטף עזה. למעשה הנקודות הרחוקות ביותר היו ביממה האחרונה גם בבאר שבע, גם בנתיבות וגם בשדרות. שם הייתה בעלה תחילה שהיה חשש לשריפתו של גן ילדים, אבל מהר מאוד העבירו במועצה בזדרות שלא מדובר במקרה כזה, מדובר אכן בבלון התבירה שהוא חמור בפני עצמו.
ואכן לילה מתוח עובר לתושבי אזור רצועת עזה, גם תקיפות של צה"ל. וצריך לשים לב, כאשר אנחנו מדברים על תקיפות של צה"ל, לא מדבר הפעם על תקיפות של חיל האוויר, אלא דווקא תקיפות של השריון. זאת מגמה של הצבא להוריד מעט את גובה הלהבות. לא רוצים להסלים את האווירה היתרה על המידה, זאת בשעה שגם המשלחת המצרית להרגעת השטח אמורה להיכנס לתוך רצועת עזה. בנוסף לכך, כמה וכמה מקרים של יחידת הבלבול של החמאס, כלומר אותם יחידות שפועלות בשעות הלילה מאוחרות ומשליחות מטענים, רימונים וחפצים לעבר הכוחות, פשוט כדי לבלבל את האויב, לכן גם שמם של היחידות האלו כאלו. צה"ל מגיב באש קטנה, פיזור הפגנות או מקרים כאלה, לא רוצים בצה"ל להסלים את האווירה, מחכים לאן זה יפנה. ישנה אמנם ירידה בכמות הפעילות החבלנית, אבל אין שום הצדקה ואפילו לא כמובן לבלון תבירה אחד או לבלון נפץ אחד בגזרה. כרגע שקט, גם ביהודה ושומרון לא היה שקט הלילה בכלל. בקבוק תבירה שמושלח לפנות בוקר לעבר מתחם קבר רחל, והבוקר הזה תקרית חריגה במעבר קלדיה, כאשר אדם שהובהר אחר כך שהוא חרש, מתקרב לרבי כוח מג"ב, איש ביטחון אזרחי, יורה בו, פוגע בו בתורה קלה עד בינונית, מאשימים אותו, טוב, לא ברור למה מאשימים אותו. ברגע שמחבל כזה מגיע, או אדם כזה אפילו מגיע לכיוון האזור, אז אף אחד לא יכול לדעת מה הוא עלול לעשות. ודאי, וכמובן אנחנו נמשיך לעקוב אחר הסיפור הזה. קובי פינקלר, פרשננו הצבאי, תודה רבה שהיית איתנו. תודה, ערב טוב. ונאמר עכשיו שלום לפרופסור עוזי רבי, ראש מרכז משה דיין ללימודי המזרח התיכון באוניברסיטת תל אביב. ערב טוב. ערב טוב, שרה. משלחת מצרית נכנסה היום לעזה בניסיון להרגיע את הרוחות, הייתה גם ברמאללה. קודם כל, מה אתה יכול להגיד על ההישגים של המשלחת הזאת בינתיים? ברור שכשהמצרים מתערבים, אז קלו כל הקיצין. גם למצרים תמיד יש רצון עז להראות שבלעדיהם זה לא עובד. ונוצרה פה סיטואציה קצת, הייתי קורא לזה קפקאית. ישראל מוחזקת כבת ערובה של החמאס כדי ללחוץ על קטר, לתת לחמאס מראש התחייבות שהכספים שעומדים להסתיים בקרוב לא רק יחודשו, אלא יחודשו לטווח ארוך, בתוספת לפרויקטים שגם ישראל צריכה להיות ערבה להם. כלומר, כל הסיפור הזה, פרופסור רבי, זה רק העניין הכלכלי הספציפי של העברת הכספים? זה ברמה המיידית, אבל אני משוכנע שהעיתוי הוא לא מקרי, ואני לא מוציא מכלל אפשרות שאחד הדברים שמניעים כאן את החמאס, בין היתר, אולי אפילו בהוראה מרחוק, בין אם זה באופן מלא ובין אם זה באופן חלקי, זה להבהיר את השטח ולהראות שהסיפור הפלסטיני, כמו שטוענים הפלסטינים, הוא לא למחירה, וגם אם יש מדינות ערביות שהחליטו לעשות דין לעצמם וללכת לשיתוף פעולה עם ישראל, הרי שהפלסטינים, במיוחד החמאס, שלא כמו הרשות הפלסטינית שלשיטתו יושבת בחיבוק ידיים, הוא חוזר למה שקראנו לזה. הם יראו לנו שהם משמעותיים עדיין בזירה, בעצם. הוא חוזר למוקאוומה, כמו שהוא רוצה להראות גם לציבור שלו וגם גם בתוך הזירה הפלסטינית. יש לו מאבק בסופו של דבר איתנים עם הפתח, וכל פעם מגרד לחמאס בקצות האצבעות, כי נראה לו שהולכת וקרבה שעת הכרעה, במיוחד שמסביב בעצם שומעים על ההסכמים של ישראל, רואים שארצות הברית עדיין איתנה בכל מה שקשור לעסקת המאה, ולכן הוא חושב שזה ניצול הזדמנות. לכן, במונחים מסוימים, כמה שהדבר נשמע מוזר, מה שהחמאס עושה מבחינתו זה win-win. כן. כמובן, שאחד הדברים שצריך לעשות במקרה הזה, זה להשית עליו בסופו של דבר נזק, שיאמר לו בצורה מאוד מאוד ברורה, כדרכו בקודש, שהדרך הזו לא תצלח. מה שהמצרים עושים כאן זה הם באים להוציא את הארמונים מהאש, הם כנראה יגיעו לאיזשהם הסכמות, ותיווצר לנו כאן רגיעה חלקית,
עד שהחמאס יחליט בפעם הבאה לעשות את אותו מעשה. כן, בדיוק מה שרציתי לומר לך, אנחנו כל פעם מנסים להבין מה גרם לחמאס הפעם, וזה באמת, בכל פעם יש תירוץ אחר. אתה אומר, הפעם זה שילוב גם של הכלכלה, גם העובדה שישראל מתקרבת, למשל, בהסכם השלום עם איחוד האמירויות, וגם כדי באמת להראות לרשות הפלסטינית שהם הרבה יותר מיליטנטים ודואגים לפלסטינים אני חושב שכן, כי החמאס חש שהרשות הפלסטינית בסופו של דבר מתגלית בכלכלתה. כך הוא קורא את המפה. האמת היא שכששומעים את האנשים של אבו דאבי, אני חייב לציין, שרה, שמעתי את זה אתמול ישירות, הם בסופו של דבר נקעה נפשם גם מהרשות הפלסטינית, והם היו רוצים לראות מנהיגות פלסטינית אחרת שאיתה אפשר להידבר ולעשות דברים אחרים. יפה, אז אתה מוביל אותי לשאלה הבאה. איך אתה רואה שכל הסיפור החדש הזה משנה באמת את הרשות הפלסטינית? או בכלל את מה שקורה כאן ביהודה ושומרון ועזה? תדעת, שרה, אני לא מתעסק הרבה בשינוי הרשות הפלסטינית. פלסטינים לא שינו את עצמם במשך תקופה ארוכה. מה שאומר ההסכם של אבו דאבי, או של האמרת, של האמירויות עם ישראל, זה שיש כאן עוד מדינה ערבית, והיא אומרת את זה בריש גלי. המנהיגות הפלסטינית פישלה במשך עשורים שלמים, לקחה את הציבור שלה למקום מאוד מסוכן, ואם הפלסטינים רוצים איזושהי תקומה, תקומה חלקית אפילו, מוטב להם שיוקיעו או יקיעו את ההנהגה שיושבת ברמלה מתוכם, ולא עשיתי שום פרשנות. אלה דברים שאומרים דברים של האמירויות. כן. ולכן, אני חוזר למה ששאלת אותי, החמאס בעצם מרגיש שיש כאן מתקפה מכל עבר על הרשות. כן, אבל אני חייבת לפני סיום, פרופסור רבי, לשאול אותך, זה לא ישנה את השטח לפחות? כלומר, אנחנו הרי כל הזמן רואים תסיסה בשטח כנגד הרשות, תחושה שהרשות מושחתת, שלא סומכים עליה. הסיפור הזה של השלום עם איחוד האמירויות לא יביא אולי לתסיסה יותר גדולה כנגד הרשות? תראי, התסיסה קיימת, אבל כמו בהרבה מאוד מקומות, זה שיש תסיסה ומחאה, זה לא אומר שאפשר להפוך את זה לבר מימוש ולצאת כן. כנגד המשטר. ראה מקרה לבנון, כן. ראה מקרה איראן, בקטן זה גם כאן, ואני חושב שבעצם הרשות הפלסטינית, כמו כל שלטון פוליטי באזור שלנו, שהוא חפץ בעצם בהמשך הקיום והשרידות שלו, כן. יודע היטב לשלוח את כוחות הביטחון למקומות המסוכנים מבחינתו, אלה מחנות הפליטים. ולהוריד את ההתקוממות כנגדם. כן, אנחנו חייבים לסיים. פרופסור עוזי רבי, ראש מרכז משה דיין, לימודי המזרח התיכון באוניברסיטת תל אביב, תודה רבה שהיית איתנו. תודה, תודה שרה. אנחנו עכשיו לפרסומות, מיד חוזרים. שבנו אליכם, ועכשיו קפיצה קטנה לאנגליה, שם ארגונים פרו-פלסטינים נאבקים עבור המאבק הפלסטיני כאן בארץ, מאבקים שהולכים ומסלימים. איתנו עורך הדין צור פלק, היועץ המשפטי של עמותת עד כאן שלום. ערב טוב, שרה. זה הופך להיות אלים מפעם לפעם. זה הופך להיות אלים, זה הופך להיות ממוסד, זה קבוצות כבר שמתארגנות כמה ארגונים ביחד, פורצים לתוך חברות ישראליות, משחיתים את את האזור, עושים ונדליזם. יש לנו פריצה בשבועיים האחרונים פעמיים למשרדים של חברת אלביט באנגליה. דיו אדום, שלטים, גרפיטי. ממה מורכבים אותם ארגונים? אנחנו יודעים שארגוני ה-BDS מאוד מאוד חזקים באנגליה, שהם מורכבים גם מערבים, שחלקם חיו כאן בארץ, אבל גם הרבה מאוד פשוט סתם אנשים. אנחנו מדברים גם על בריטים. אגב, גם יהודים. פה אין לנו עדיין אינדיקציה ליהודים, אנחנו מדברים על איזשהו ארגון חדש שהתחיל לעבוד בראשון באוגוסט, לארגון קרואים פלסטין אקשן. הוא, לא יודע אם בניגוד ל-BDS, אבל באופן ייחודי אליו, כמו שאפשר לראות את זה גם בסרטון, פורץ בצורה אלימה לתוך המשרדים, הוא תוקף את המאבטח שם, הם מבצעים ונדליזם בכל המקום, הם קוראים גם, הם באים ואומרים, אנחנו נחריף את הצעדים, אם לא יסגרו את החברה פה בישראל וחברות נוספות, אנחנו נפעיל אלימות, אנחנו יודעים שזה לא חוקי, ובכל זאת אנחנו מצטרפים. זה שילוב, שיתוף פעולה גם של ערבים, גם של פלסטינים, גם של בריטים
לא ערבים לצורך הזה פה. ולצורך העניין, אפשר להגיד שהם מעין אנרכיסטים מהשמאל הקיצוני, נכון? שבעצם נכון, אנחנו רואים כבר בעצם מחזקים פשוט ארגוני טרור. הם מחזקים, שוב, הם משתדלים בדרך כלל לא להיות בפרונט ביחד עם ארגוני טרור. הם באים ואומרים, ישראל היא מדינת אפרטהייד, אלביט מוכרת נשק, הם אומרים יותר מזה, אלביט מנסה את הנשק אלה על פלסטינים. הם לא רק אומרים את זה, הם אומרים שוט אלביט, כלומר, נכון, הם רוצים פגיעה, הם רוצים פגיעה. זה ממש קריאה לאלימות. זה קריאה לאלימות, הם קוראים לאלימות בתוך הקבוצות שלהם הפנימיות. העלו חשבון טוויטר, יש להם 1,000 עוקבים בשבועות האחרונים, שבו הם מעלים סרטונים שצילמו אנרכיסטים בארץ, שרואים אימותים בין חיילי צהל לבין אנרכיסטים לבין פלסטינים שתוקפים אותם, ובאים ואומרים, צהל הוא גוף מושחת, צהל הוא גוף אלים, אנחנו נעשה הכל כדי להרחיק חברות ישראליות מהמרחב בבריטניה. הם הולכים בנוסף גם להפגנות בגרמניה, ומפגינים ביחד בגרמניה נגד ישראל, כמובן על האפרטהייד הנוראי של מדינת ישראל. מה אפשר לעשות כנגד הפעילות הזאת? אנחנו קודם כל מתכוונים לפנות בימים קרובים גם לשגריר בריטניה בישראל וגם למנכ"ל משרד החוץ ושר החוץ. אנחנו מסכימים שבאירוע מינורי בהרבה שהיה בישראל, ששפי פז הלכה ועשתה גרפיטי על הדלתות של האיחוד האירופי, מנכ"ל משרד החוץ פנה בפנייה דחופה למשטרה לפעול נגד המעשה האלים כדבריו של שפי פז ולפעול למיצוי הדין, ובאמת ראינו תוך שבועות מספר כתב אישום שהוגש נגדה. אנחנו מצפים שמנכ"ל משרד החוץ יפנה באותה חומרה גם לבריטניה, באותה נחישות. יש התקפות, הם חוזרים ואומרים שיהיה התקפות, הם תוקפים באלימות את השומר, הם עלו לקומה 6, ששם זה הקומה של אלביט, וניסו לפרוץ לתוך המשרדים פיזית. ואתם עוקבים, ואנחנו דרככם גם, תודה רבה. אנחנו עוקבים, וננסי לפרוץ גם דיפלומטית, גם דרכים אחרות. תודה רבה, עורך הדין צור פלק. תודה, שרה. צהל חשף היום יחידה שעד עכשיו הייתה בצללים, יחידת רפאים, קובי פינקלר עם הדיווח. כן, שרה, בהחלט אפשר ללמוד על ההשתנות של זרוע היבשה, על ההשתנות בכללותה של כל מערכת הביטחון, של הצבא, כאשר צה"ל מקים יחידה חדשה לתמרון רב-זרועי. כל ההסתגלות של הצבא וכל ההסתכלות שלו היא באמת להסתגל ולהסתכל על המרחב החדש של הלחימה בלבנון. אז גם אנחנו מדברים פה על יחידה חדשה, יחידת רפאים, שלמעשה משלבת את כל היחידות המיוחדות שתפעל בצפון, גם אוגדת 99, זו שתתחיל לפעול בעוד פחות משלושה שבועות, היא חלק מכל המערך הזה, מכל החשיבה הגדולה הזאת של צה"ל עם ההסתכלות שלו לתמרון. אם נסתכל על ההכנות של צה"ל, הנה אנחנו מדברים על הקמת כמה לשביות חדשות, לוחמה בשטח בנוי, גם לשב רותם, גם לשב אריאל, לוחמה בשטח בנוי מבתים מעץ, וגם לשב, לוחמה בשטח בנוי, שממש מתוכננת בימים אלו, לבנון שמה. כשמה כן היא, כל היעד הגדול וכל ההסתכלות הגדולה היא כיוון לבנון, ואכן רואים את צה"ל משתנה, לומד את הדברים, לא כופה על שמריו, אלא פותח דברים ואפיקים חדשים למלחמה העתידית, שלא תבוא כמובן. קובי פינקלר, תודה על זה. בשעה זו נמשכת הפגנת האלפים מול משרדי התאגיד, תאגיד השידור הציבורי, כנגד הסדרה היהודים באים, והנה היהודים הגיעו באלפיהם. התקשורת קצת פחות, אבל אנחנו ממשיכים לעקוב אחרי מה שקורה שם. יהודים מכל גווני הקשת, חרדים, חילונים, ציונים דתיים בשיתוף פעולה, מבקשים את כבוד מסורת ישראל. איתנו עכשיו סגן השר לביטחון הפנים, גדי יברקן, שלום. ערב טוב, שרה. לפני שנתחיל בדברים שלשם כך זימנו אותך לכאן, אולי התייחסות לתמונות שאנחנו רואות, אלפים, שאנחנו רואים אלפים אל מול משרדי התאגיד, מה אתה חושב? מרגש, וכל הכבוד ליוזמים. אני חושב שהאנשים התבלבלו. אנחנו עלינו לכאן, לארץ ישראל, מגלות, וכשחיינו בגלות, כשאמרנו את שמותיהם של הקדושים ומנהיגי עם ישראל, ממשה רבנו ועד כל הגדולים הללו, היינו בוכים מהתרגשות. אני בתור ילד, כשאמרו משה רבנו, אברהם אבינו ויצחק אבינו, שרה אמנו, התרגשנו מרוב בכי, מזה שזה המקורות שלנו. ולבוא ולהפוך את זה דווקא בארץ ישראל, דווקא כשאנחנו מתכווצים, בשם בחופש הביטוי או חופש האומנות, אני חושב שזה חופש הביזוי, ואני שמח, וזה לא מחאה או הפגנה של דתיים או מסורתיים, זה של עם ישראל. ועם ישראל יכול להיות חילוני, יכול להיות דתי, יכול להיות חרדי,
והוא ישראל. וזה שאנשים בשם הפולחן, הסגידה לעגל הזהב שנקרא התרבות והאומנות, ובמקום זה לקבור ולתעתע את כל מה שהיסודות של העם היהודי עומדות עליו, חושב שזה לא פחות מבושה. והדבר הזה ממומן בכספי משלם המיסים. כל התאגיד הזה הוא תאגיד ממשלתי, אולי צריך לעשות משהו בעניין, אתה כחבר בממשלה. תראי, יש להפריד בין הסאטירה של היהודים באים לבין כל התאגיד. אפשר לבוא ולבקר את הסאטירה ואת היוצרים, את זה שקיבל במה בתאגיד ציבורי, בהחלט אני לא רואה... יכול להיות שצריך לקנוס אותם על כזה דבר? אני חושב שצריך פיקוח על הדבר הזה. מה כן נכנס, מה לא נכנס. אנחנו לא במשטרת האייתולות, אבל עדיין אנחנו עם ישראל. אתה לא יכול לבוז להיסטוריה. אני לא הייתי רואה את זה עובר בשקט. אותם האנשים שמעודדים את היצירה הזו, הם לא מסוגלים לעשות את זה על מוחמד. ככל הנראה, אתה צודק. בוא נעבור לעניינים הפוליטיים. אנחנו במין ממשלה... ששני הצדדים אוחזים זה לזה בצוואר ולא נותנים לתפקד. כמה זמן הממשלה הזאת תחזיק מעמד להערכתך? אני מקווה שהיא תמלאת את ימיה, אבל אני חי בישראל, בפוליטיקה הישראלית. אני חושב שבחירות זה רע עכשיו, ואסור לנו ללכת לבחירות. ואני אומר את זה כאיש ימין, כאיש ארץ ישראלי. אני חושב שמדינת ישראל נמצאת במקום לא טוב מבחינה חברתית, כלכלית. אבל מה אתה מעריך? אתה מרגיש יותר מאיתנו. אנחנו רואים ככה דרך התקשורת, אתה נמצא שם, אתה רואה את היחסים. זה יכול להמשיך או שזה נראה לך שאין שם את הדבק הדרוש? בלי קשר לתקציב כרגע, שהוא כרגע עומד על השולחן, אני חושב שההתנהלות של כחול לבן, של הגוש שהם איתו באו עם 19 חברי כנסת, לעומת של 58 חברי כנסת, אני חושב שזה משהו שהוא לא הגיוני. ההתנהלות שלהם היא כוחנית. אני יכול להגיד לך אפילו ברברית בחלק מהמקרים. שר משפטים שמעכב חוקים של הקואליציה, דוחה אותם בשלושה חודשים. איך הוא רוצה שאנחנו נתפקד? אנחנו בטח נגיע לעוד נושאים של מחש. ואני חושב שאם היום אנחנו רוצים לתפקד כחול לבן, ובני גן צריכים להרגיע ולהבין, עם כל הכבוד לפריטטי, יש גבול לכמה שהמפלגה הזו יכולה למשוך את כל הקואליציה, כל הזמן לנושאים, לכיוונים שלהם, רק מזה של מחלוקת. ואתה הזכרת את הדחייה של שר המשפטים. היום שר המשפטים והיועץ המשפטי לממשלה מודיעים שהם מבטלים ועדה שהייתה אמורה לחקור את התנהלות מחש ביוזמה שלך בעצם. תראי, שר המשפטים... ואתה צריך להזכיר שוב, כן? אתה סגן השר לביטחון הפנים, דברים שקשורים אחד בשני. שר המשפטים ניסן קורן מנותק. ההחלטה שלו לקבור את הוועדת חקירה ששר המשפטים היוצא, אמיר אוחנה, לדרישתי, שעבר בממשלה, הממשלה העבירה החלטת ממשלה להקים ועדת בדיקה על התנהלות של מחש, והגיע שר משפטים שהוא רוצה להגן על מוסדות ועל הדמוקרטיה. לא ככה אתה מגן, אתה בעצם מגן על עבריינים. זה גוף שמבקר המדינה בעצמו אמר, מחש לא עובד. 97% מהתלונות שמוגשות למחש נסגרות. 50% מהתלונות בכלל לא נבדקות, נסגרות. בעצם, מחש פוגע... אף אחד לא בודק בעצם מבחוץ את ההתנהלות של מחש, ואתה אומר, למרות החלטה של הממשלה ושל שר המשפטים הקודם ושר הביטחון הפנים הנוכחי, הם מחליטים לבטל את זה. מה אתה רוצה להגיד להם? אני חושב שרק פירוק מחש והקמתו מחדש בראשות שופט, להוציא את זה מהפרקליטות ולהוציא את זה ממשרד המשפטים, גוף עצמאי שיחקור את התלונות כנגד שוטרים. אנחנו חייבים לסיים לסיכום. מפכ"ל המשטרה עדיין אין, היה אמור להיות כבר מזמן. יש תאריך, יש דדליין, בעניין הזה, השר אמיר אוחנה, שהוא עובד לילות כימים על מנת להביא את המפכ"ל הבא. זה בקרוב. יקרה? זה יקרה. תוך כמה זמן? אני מאמין בקרוב מאוד זה יקרה. כמה ימים? השר עובד על כך, ואני מאמין, אוקיי. ואני רק לסיום. התנהלות של ניסן קורן בנושא מחש היא פגיעה באימון הציבור לא פחות מכך, כי גוף שלא מתפקד, מבקר המדינה אומר עליו, נציב תלונות ציבור, השופט דוד רוזן אמר את זה לפני יומיים, לפני יומיים הוא הוציא לו פסק דין מאוד מהדהד, שמחש הוא בעצם עובר על החוק. טוב, זה היה קצר מדי, אבל אנחנו עוד נדבר. סגן שר לביטחון הפנים גדי יברקן, תודה רבה שהיית איתנו. ערב טוב.
אנחנו עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. טרור האבנים ממשיך, ואנחנו כאן בערוץ 20 לא מוכנים להפסיק ולעקוב אחרי העניין הזה. משפחת שינדלר נסע ליום כיף בקיץ, זה נגמר במתח אבנים על הרכב. איתנו עידו שינדלר, רב המשפחה, שלום עידו. שלום, ערב טוב. תתאר לי את האווירה ברכב לפני שכל האירוע הזה התחיל. נוסעים ליום כיף, כל המשפחה מצפים לו. כביש המנהרות פקוק בחצי שעה פער, מתלבט, אבל אומר לנסוע דרך תקוע, אני גם עובד בתקוע, ונוסע, ובדרך הילדים קצת שמים להם שהכפר קצת יותר מסוכן ממרכז הגוש, ומדברים קצת על ערבים, על מחבלים, על סכנות, ומיד אני אומר, בוא נגיד תפילת הדרך, לא אמרנו, ואני אומר תפילת הדרך, וגם עושים פה מחבלים, ולא עוברות 20 שניות, אני רואה בחוץ צעיר בצידי הכביש אחרי העיכול של בית ספר, מי שמכיר, בתקוע ערבית, ממש מניף את ידו כדי לזרוק את הסלע, אין לי שנייה להגיד תורידו את הראש או להזיז את ההגה, בום גדול בשמשה הקדמית ליד ביתי הצעירה, מאוד לא פשוט. מה קורה, לך, מה קורה ברכב באותם רגעים? את האמת אני לא מאמין שאני בתוך זה, ומצד שני אומר, אוקיי, צריך להגיע מהר לשינגים של תקוע. לצערי, התופעה הזאת, אני שומע עליה גם מאוד חברים וקולגות, שתי עובדות שלי לאחרונה, גם קרה להם מקרה דומה באותו כביש, באותו עיכול. אפילו רגעים מספר, אמרתי, עוד רגע נראה את החיילים, אמרתי לבת שלי הבכורה. אל תדאגי, יש פה גם חיילים על הציר. מה, הרגליים שלך בטח רועדות, הילדים צורכים באוטו, תספר מה קורה. הילדים צורכים, אני גם בבעלה. מתחיל להתקשר 1208, כי משהו באינסטינקט גם הרגע להודיע על זה שלא יהיה עוד משפחות שיפגעו, ואולי יש שם מתח מתוכנן, ואומר להם תירגעו, אנחנו בסדר, אני מסתכל אחורה לראות את הילדים, ליה, ינה ורוני כולם בסדר, אוריה בסדר, אנחנו בסדר, אני אומר להם אנחנו בסדר, הכל בסדר, אנחנו ממשיכים עוד רגע, אנחנו נגיע למקום של חיילים, אבל באמת מאוד מאוד מפחיד, כי אני... ומאוד מפחיד, וכמו שאתה אומר, ישר היה לך את האינסטינקט להתקשר למוקד עציון, אתה אומר, פחדת שעוד משפחות יגיעו, זה כבר הופך לאיזושהי שגרה, שברוך השם פעם ראשונה שהמשפחה שלכם נתקלה בזה, והאחרונה, אבל זה מצב הזוי. כן, לצערי זה סוג של שגרה, ואולי אפילו רולטה רוסית, שאתה נוסע ואתה יודע שאולי... אולי עוד רגע מישהו עורב לך בצד הדרך, ואין לך מושג איך זה ייגמר. ומצד שני, אתה יודע שיש חיילים על הצירים, ואני בדרך כלל נוסע שם ויש חיילים, ובאמת הגיעו שם חיילים מאוד מהר, ואמרו לנו ככה, אנחנו נתפוס אותו, כי יכלתי לתת איזשהו תיאור, לא יודע מדויק, אבל תיאור של אותו מחבל. מטלטל, לוקח כמה זמן וכמה שעות לנשום את זה, ולהגיד את זה בגוף, זה קשה, החלט קשה. אתה מתכוון לעשות משהו, להגיש תלונה במשטרה, יש ביכולתך לעשות משהו? הגעתי למשטרת מוריה בתלפיות היום כדי להגיש תלונה, גם למס רכוש וגם בעצם הפיגוע עצמו. אני לא יודע כמה זה יועיל לדבר עצמו, בעיקר מה שמעסיקתי זה שתהיה את המודעות, נפתח איזשהו קור רוח כזה לפעול במהירות, ואחרי זה לתת לרגש קצת יותר לפעול ולהיות נוכח, ולקוות, להתפלל, בהחלט. אני מבינה שאת היום כיף ביטלתם. לא, אנחנו הלכנו, התפקנו, ישבנו בהרבה טובה, עשינו כיף, וחזרנו הביתה בשלום. יפה. מה אמרת לילדים? בכל זאת צריך לחזק אותם אחרי אירוע כזה. לילדים אמרתי שקודם כל אנחנו נגיש את זה בגוף גם בשעות הקרובות, ונגיש את הבעלה, את הדריכות. במקצועי אני מטפל, אז התחום הזה של טראומה מוכר לי, ולקבל את זה שזה מאוד מאוד מבהיל. אחד הילדים ממש לא רצה לדבר על זה, לא רצה שמישהו ביישוב ידע מזה, כי באמת זה מחזיר את הרגעים המצמררים האלה, ואת הפחד שעוד שנייה אתה לא פה. ולכן כל תגובה היא באמת הגיונית במצב הזה, וניתן לה זמן להיות... לקבל את מה שיגיע. כן, בהחלט. אני מניחה שלא עטו עליך כלי התקשורת
הרבים בארץ. איכשהו זה תמיד נמצא מתחת לרדאר. אנחנו מבטיחים להמשיך ולעקוב ולהילחם בדרכים שיש לנו בתקשורת בעניין הזה. עידו שינדלר, תודה רבה שהיית איתנו. תודה רבה, קיץ נעים ובטוח לכולם. אמן. ושלום לעורכת הדין ניצנה דרשן לייטנר. שלום, שרה. אולי את רוצה להתייחס רגע למה שראינו כאן, אני, כמי שעוסקת הרבה עם מפגעי טרור. ואני תוהה פשוט מה באמת אפשר לעשות? כלומר, איזו תביעה משמעותית? מבחינתנו. מבחינה משפטית. מבחינת שורת הדין, מבחינה משפטית. כן. ברור שמבחינה ביטחונית זה לשר הביטחון ואולי למשטרה. לנקוט בצעדים כנגד האנשים האלה, אבל איך באמת אפשר למנוע? איך אפשר באמת להסם? ואז אני אומרת לעצמי, אולי באמת צריך להגביר את האנישה גם על זורקי האבנים. כלומר, בוודאי, אנחנו נתקלנו בבגץ של הריסת בית המחבל, אז להרס בית לא נגיע, אבל אני כן הייתי חותרת בכיוון הזה. ואז מה יקרה? בגץ יגיד, רק במקרה ממש קיצוני, לגמרי, כאילו נכון. שילדה שנוסעת לי כיף עם אבא שלה וחוטפת אבן בפרצוף, זה לא מקרה קיצוני. טוב, אבל אנחנו כאן בגלל תביעת דיבה שהגשתם כנגד האום בבית משפט השלום בירושלים, וזה בעצם בשם רמי לוי, אחרי שהוא הוכנס לתוך הרשימה השחורה של האום. אז נכון. קודם כל, מבחינה עסקית, העובדה שהאום, זה, בעצם איזה גוף זה בתוך האום? תראה, זה אורגן של האום, זה המועצה לזכויות האדם של האום, כן. שמגנה רק על... שפרסמה עוד לפני הקורונה איזושהי רשימה שחורה של עסקים שעובדים ביהודה ושומרון. נכון. הם התבקשו לפרסם רשימה של 150 חברות, על ידי ארגון אמנסטי, על ידי ארגוני BDS למיניהם. בסוף חקרו ומצאו רק 112 חברות, 94 מתוכם ישראליות, 18 בינלאומיות, שפועלות בשטחי יהודה ושומרון, מזרח ירושלים ורמת הגולן. Mm-hmm. וככאלה, הן מפרות את הזכויות של הפלסטינים שנמצאים בשטחים הללו. תשאלי מדוע? מדוע? שאלה מצוינת, צהלה. כן. השטחים הם שטחים כבושים, הרי נכון? הם לא. כבושים. ולאף חברה ישראלית, אין מקום לפעול בתוך השטחים כן, הללו. כן, את לאט הופכת להיות פרקליטת הסטן. לגמרי כך, אני מנסה להיכנס לנהליהם. הבנו את העניין, אבל אני רוצה להבין, האם העובדה שרמי לוי הפך להיות בתוך אותה רשימה של ה-BDS בעצם, זה כבר פגע בו באופן כלכלי, פגע תראי, בעסקים. המועצה הזאת היא אחרי שנתיים, שבאמת ניסו למנוע את פרסום הרשימה הזאת, ומדינת ישראל עשתה הכל בשביל למנוע, ובסוף כשלה ולא הצליחה, ויצאה הרשימה. יש לה מטרה מסוימת. מי שנמצא בחברות הללו, הכוונה היא להפעיל עליו חרם בינלאומי, פשוט לא לנהל איתו עסקים יותר. עכשיו רמי לוי עובד עם טורקיה הרבה, במקומות אחרים. אני חושבת שבסוף אלה אינטרסים כלכליים. מי שמוכר לו פסטה מטורקיה, זה לא יעניין אותו. אנחנו לא נכנסים לרמי לוי הפוליטיקאי, הוא לא פוליטיקאי, הוא איש עסקים, הוא רוצה להגן על העסק שלו. אבל זה פגע בו או לא? כרגע הרשימה היא ארטילאית, כלומר כרגע אין קריאה לבצע חרם, הכוונה של המועצה היא להביא את ההחלטה הזאת לגופים יותר משמעותיים באום, כמו מועצת הביטחון של האום, כמו האספה הכללית של האום, ולבוא ולהוקיע את החברות הללו, ואז באמת להפעיל עליהם חרם. אנחנו בתביעה הזאת, הכוונה שלנו, למנוע. ולגדוע, בדיוק. ולכן זו תביעת דיבה ולא תביעת נזיקין. נכון, יש מרכיב נזיקי בתביעת הדיבה הזו, לשמחתנו זה ללא הוכחת נזק, כלומר די בכך שהאום מוציא דיבה על החברות של רמי לוי. שהדיבה היא מה בכותרת? שהן מפרות זכויות. עכשיו אנחנו באים ואומרים, אנחנו לא מפרים זכויות. רמי לוי לא מפר זכויות של הערבים ביהודה ושומרון, הוא אחד המעסיקים הרציניים. נכון, אז את יודעת, וכולם יודעים שהשכר שהוא משלם לעובדים הפלסטינים שווה בדיוק לשכר שהוא משלם לעובדים הישראלים, שהשכר שהוא משלם לבכלל, לפלסטינים, הוא פי שלושה ממה שהם היו מקבלים ברשות הפלסטינית, הוא שומר על זכויותיהם, הוא מגן על הזכויות הסוציאליות שלהם, ולכן אין כאן שום הפרת זכויות, להפך, הוא מיטיב עמם. כן. וזה האום יצטרך לבוא ולהוכיח שיש כאן באמת הפרה. עכשיו, בית משפט שלום בירושלים, מאיזה כוח הוא בעצם דן באום? אין לאום חסינות בפני תביעות? נכון, אז עלית כאן לדבר מאוד חשוב. האום חסין, יש חוק שמעניק חסינות לאום ולארגונים שלו, אבל כל עוד הוא ממלא את תפקידו, כל עוד הוא פועל במסגרת תפקידו. ברגע שהוא חורג מתפקידו,
החסינות לא תחול. חקרנו ומצאנו בשורת הדין, שכל הרשימות שמנויות ברשימה הזאת, הן רשימות של חברות בבעלות יהודית בלבד, לא ערבית. ואני מדברת כאן על חברות ישראליות, כן? הרי יש הרבה חברות ערביות ישראליות שפועלות בשטחים גם כן. נמצאות בדיוק צד לצד החברות היהודיות. והן לא נמצאות ברשימה. זו רשימה גזענית, היא יהודית לחלוטין. זה פשוט וככזו... חשיפה של מה שקורה, של הצביעות הגדולה שאומרת, לגמרי. בתוככי מדינת ישראל הקטנה, לצורך העניין, אנחנו צריכים להיות מדינת כל אזרחיה, נכון. אבל ביהודה ושומרון, שם רק הערבים יכולים להיות. נכון, זה באמת מאוד. מדהים. ניצנה דרשן לייטנר, ארגון שירות הדין, תודה רבה שהיית תודה איתנו. תודה גם לכם שהייתם איתנו, אנחנו סיימנו מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל, שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.